קורס פרקטישנר זה קורס שישנה את תפיסת העולם שלך ויהפוך אותך להיות הגרסה הכי טובה של עצמך. זה קורס כל כך תכלס, כל כך יעיל, שלוקח אותך באמת לבניית מטרה ולעורר בך רצון לעשות שינוי, ולא רק שינוי מאוד מאוד ממוקד ונקודתי, זה כן, אבל זה יכול לקחת אותך למלא תחומים בחיים שלך, למלא מישורים, לאורך זמן. כל הזמן אתה לומד את זה ואתה יודע איך להנכיח את זה ולהנחיל את זה בשאר התחומים בחיים שלך. אתה פשוט תהיה הגרסה הכי טובה של עצמך. זה יכול לבוא בחיים הזוגיים שלך, חוסר ביטחון. זה יכול לבוא בעבודה. אתה הולך לעבודה כל יום ואתה מרגיש כבוי. משהו שאתה עושה שם לא משקף את היכולות שלך. אתה מרגיש אבוד פתאום. איפה המוטיבציה שלי? מה אני לא עושה נכון? את ואתה תהיו הגרסה הכי טובה שלכם. נקודה.